אם איינם בשבר תבוסוי, ורואי ציבת טיבוי, כתולדוסוי, שכושל לא ליפורד מטיבוי, הרי הייתה נוסוי טיינס פוי שישרו על ממש. את שמעת המילים? גם הפוי שולם אותו דבר. כך הרגלתי, מה תעזוב אותי, אני כבר בגיל כך וכך, מה פתאום לשמור שבת, פתאום לשמור כשרות. קושה לי, נכון, זה האמת, אבל... האדם לא יוצא לשבור את הטבע שלו, תענוסו כטיינס פוי שישרו על ממש. זה לא שנה, תראה בדף סמך בית בצד ימין פה. כל אדם נולד, אין אדם שלא, מי שאין לו מידס לא טוב, דבורים לא טובים, אז הוא מלך, הוא נשאר למעלה. אדם ירד למטה בלעבוד, לא? דבר את נרשבמי, מה שכל דבר, זה כבר מבורר, לא מבורר, הוא מבורר, יש לו בעיות. וצריך לעבוד. זה התפקיד, בשביל זה אנחנו פה. דבר את נרשבמי. עוד נכון, הלידה זה משמעותי, לאחד שהוא בטבע פזרן, אז הוא אין לו בעיה, אין צדוקה, אבל הוא, יש לו בעיות אחרות, וכל אחד יש לו בעיות שלו, כל אחד יש לו טבע, אז כל אחד מהטבע שלו, אבל צריך לדעת איך לנווט אותו. והבעיה, אדם נולד עם טבע, ואז הוא אומר ככה, אני מה אני אעשה? אין כדי כדי מה אני אעשה. אדם צריך לעבוד על הטבע. זה בדיוק העבודה. אמר שאין לו טבע שמתנגש עם תואר, הדבר לא צריך לעבוד. לא בשביל זה הוא פה. הוא פה בשביל שמה שלא מתחשיב ולא רוצה, כדאי לשבור את זה. ובשביל זה אדם פה. תראו בספרים, שאדם מה שהוכי קושה לו, זה סימן שזה התפקיד שלו.